בוקר טוב! אנחנו הגענו לוולטרה, מה שהיה 12 בתוריים כזה. תראו, תראו את החנייה שעשיתי עם אוטו הילוכים. תראו את זה. נכנסתי לדבר הפיצי הזה, כן? נתחסתי עם האוטו, בלי לדפוק. גאה בעצמי ממש. זהו, הולכים לטייל, וולטרה זו עוד עיר עתיקה מגניבה. לא צילמנו עד עכשיו כי נכנסנו לסופר, כן, פשוט פגרית איומה. אבל לא נורא, נצלם לכם מוולטרה ונראה לכם מה יש בו. תראו איזה יפה פה. והיה לנו מזל גדול עם החנייה, תקלטו את התור הזה. תפסנו, איך שהגענו זה קדמנו שהחנייה מלאה, ואיך שבאתי להוציא את הכרטיס אז יצא רכב וניהיה לנו חנייה. יאללה, בואו נלך לראות מה יש פה. הגענו לאיזה מקום ממש ליד המלון שלנו, לטעימות יין, אנחנו מקווים שיש פה טעימות יין. אתם חייבים לראות את הגפנים האלה. תראו איזה יופי, הכל מסודר ונקי, פשוט מדהים. באמצע שום מקום, הולכים לטעום יין. טוב, אז טעמנו יין. מזל שהמלון קרוב, כי אנחנו הולכים לשנץ. סורי על הרעש של המזגן, פשוט נורא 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 חם באוטו. 40 מעלות. אומייגאד. אתם קולטים 40 מעלות. באוטו. Who cares? 40 מעלות. 41, היא מלא. טוב, אז אנחנו הולכים לעשות קצת שנץ, ותכף נראה מה אנחנו עושים אחורי זה. נראה לי שהולכים פשוט לאכול ולישון. אז כן, היין היה ממש מולץ, אני אשאיר לכם את כל הפרטים של היקב למטה, הטעימות היו בחינם. אנחנו קנינו יין כי פשוט באנו לשתות גם יין בערב בחדר. טוב, אבל כלום, 6 יורו לבקבוק יין נשמע לי פצצה, ויין ממש טוב. ויש להם גם שמן זית למי שרוצה. אני ממש מולצה בחום להגיע לפה ולטעום. אז היום זה היום האחרון שלנו פה באיטליה, בסן ג'ימיניאנו, במלון שאנחנו נמצאים בו, מלון מקסים, ואני ככה באמת ממליצה לכם בחום, אתם באים לאזור הזה באיטליה, אז אני ממליצה לכם לבוא ולנסות את המלון. מצד אחד אנחנו כאילו כבר לא נמצאים בבית רביעי, חמישי, שישי, שבת, ראשון, 5 ימים. ונורא כיף לנו בטיול. מצד שני, כאימא, כל אחת יכולה להבין אותי, נראה לי כמה אני מתגעגעת לילדים וכמה בא לי כבר לראות אותם. אז דיברנו איתם עכשיו בסקייפ וראיתי כל כך מתגעגעת פשוט לבוא ולחבק אותם ולנשק אותם, כמובן שקנינו להם מתנות והם סבים וסבתות בעיניים טובות, אבל אני פשוט מתגעגעת. זה כל כך קשה כאימא לעזוב אותם
יודעת, אני כל הזמן חושבת שאם הם היו איתנו פה, ואיזה כיף היה, ויוכלו לראות איתי את הכל, ולחוות איתי את הכל. וכל הזמן מתלבטת, לספר להם או לא לספר להם, כי אם אני אספר להם, אז הם התבאסו שהם לא היו איתי. ומצד שני, אני נורא מתגעגעת אליהם, ובא לי שהם יהיו חלק מהחוויה. אז כן, זה ככה... מאחורי הקלעים כאימא בכל הסיפור הזה. קשה לעזוב ילדים וככה לנסוע, אבל אני חושבת שזה מאוד חשוב גם לזוגיות, ואני חושבת שהטיול הזה עשה לנו כל כך טוב בדימון, כל כך מוצלח. אמרתי לכם באחד הסרטונים ש... אני פשוט מסתכלת על הנוף המאמן שיש לי פה מהחלון. פשוט הייתה לנו שנה מאוד עמוסה, והיינו צריכים קצת זמן לעצמנו. אז, וזה המתנת יום הולדת לקובי ליום הולדת 40, אז בהחלט אני חושבת שחגגנו לו אחלה יום הולדת, ועוד לא סיימנו דרך אגב, כן. זהו, ומרכז איטליה, כאילו טוסקנה, האזור שאנחנו נמצאים בו, אזור מקסים, ואני חושבת שהמלון שקובי בוחר נמצא גם במקום מאוד נוח של לעשות באמת טיול כוכב, כמו שעשינו עם רכב, שכל יום יצאנו טייל במקום אחר. עכשיו כן, זה לא כזה קרוב כמו בארץ של רבע שעה 20 דקות נסיעה. כל מקום לקחנו בסביבות השעה, שעה וחצי נסיעה לכל כיוון. אתמול היינו בפירנצה ובלוקה, והיום אנחנו היינו ברחתי השם של המקום, רגע, בבולטרה. ובדרך חזרה עצרנו לטעימות יין פה ממש ליד המלון, איזה קילומטר, אז גם כאילו שאמרנו לו שאנחנו הולכים לשתות הרבה ואנחנו צריכים לנהוג, אז הוא צחק עלינו כי בערך מרחק יריקה מהמלון. היום החלטנו ככה לקחת את היום באמת באיזי, אחרי שכל הימים שהיינו פה באיטליה עד עכשיו היינו קומים באיזה 8 בבוקר, אוכלים ארוחת בוקר ותופרים טיולים באוטו, ברגל, עד 10 בלילה, עד שחוזרים חזרה למלון ובאמת מתחילים לנוח. אז היום לקחנו את זה קצת יותר באיזי. גם התעוררתי רק באיזה 9 ומשהו, וגם נסענו לבולטרה, שזה היה סך הכל 40 דקות נסיעה, אני חושבת, מהמלון. וחזרנו למלון לנוח צהריים, ותכף אנחנו ניסע פשוט לכפר עצמו של סן ג'מיניאנו, שזה מרחק של... לדעת מה, 2 קילומטר, כאילו בערך 7-10 דקות נסיעה מהמלון עצמו, שיש שם עיר עתיקה מדהימה, ראיתם בבלוקים הקודמים כמובן, לאכול שם ארוחת ערב בשקט ולחזור למלון. ומחר אנחנו עושים על הבוקר את צ'ק אאוט מהמלון המקסים הזה, ואני ממש הולכת להתגעגע, ואני מנסה לשכנע כבר מפה בטלפון את המשפחות לעשות פה איזה חג ביחד. כי פשוט המקום קסום, אין לי מה להגיד, והבעלים כל כך מקסים, וכל בוקר נותן לנו טיפים לאן ללכת ומה לעשות, ובערב הראשון הוא עושה לנו ארוחה מהממת, כאילו לכל כל מי שרצה מהמלון, יש בסך הכל 17 חדרים, באווירה מאוד מיוחדת כזה, עם יין ואוכל טוב, ואווירה באמת קסומה. כן, אז לא בא לי לעזוב, אבל אני רוצה שאני צריך לחזור הביתה. אז מחר, הטיסה שלנו ביום שלישי בצהריים, היום יום ראשון, אז החלטנו שאנחנו ישנים את הלילה האחרון קרוב יותר לשדה תעופה, שזה קרוב למילאנו, אז אנחנו לא נכנסים חזרה למילאנו, שגם זה קצת מעציב אותי, כי ממש אהבתי את מילאנו והיינו היינו בה כלום זמן. אז אנחנו ניסע, בבוקר נעשה צ'ק אאוט, ואני לא בטוחה כי אנחנו עוד לא החלטנו לאן בדיוק אנחנו עושים מחר, אבל נתחיל... לחזור צפונה לכיוון מילאנו, ובערב כמובן אנחנו נהיה במלון, ובבוקר אנחנו נקום ביום רביעי, ויש לנו בעצם טיסה בשעה 4, אז אנחנו ב-12 כבר צריכים להיות בשדה תעופה, להחזיר את הרכב וכאלה, אז גם ילנו יותר מדי זמן לטייל. אז נראה מה נעשה, אבל כן, כאילו פשוט חופשה קסומה, איטליה מהממת, עושה חשק לחזור שוב ושוב, האוכל כל כך טעים, באמת כל מה שטעמנו היה ממש טעים, והיין פה זורם כמו מים, כאילו בכל מקום שותים אלכוהול, יש להם אמפרטיב שנקרא שפריץ או משהו, יש עם קמפרי ויש עם עוד איזה משהו, ממש מגניב, זה משקה כתום שמקלבים בכוס יין מגניבה. זהו, בקיצור, פשוט יעד מומלץ שכיף לטייל בו גם כזוג וגם עם ילדים. כמובן שאת הבריכה פה לא הייתה לנו לנסות, כי פשוט טיילנו כל הזמן. פחות קריטי, כן, באנו לטייל, לא באנו לשכב בבריכה, וכמובן שעשינו הרבה שופינג. זהו, אני הולכת להתארגן ארוחת ערב, נראה לי שחפרתי לכם מספיק. יאללה, ובואו איתי לסן ג'מיניאנו.
ישבנו במסעדה לאכול ארוחת ערב, ככה עשתים למסעדה. לא יודעת עדיין מה לגבי האוכל, אבל תראו את הנוף שלה. אנחנו יושבים בשולחן, כן זה הנוף. נראה לי שמקום מושלם לארוחת ערב לסיום החופשה בסן דימיניאנו. בואו נראה מה אנחנו הולכים.